במקום הזה, בעיר הזאת, כאן במקום הזה שמענו מלאך שאומר, אל תשלח ידך אל הנער. כאן במקום הזה, על המקום הזה, מספר רבי יהודה בן אבס, שאבא יכול לראות גורל קשה מגיע אל פתח ההיסטוריה ופתח החיים, ולעשות הכל כדי להציל את בנו. וברגע האחרון לשמוע קול, ומול השעתה של המילים עוקד והנעקד והמזבח, מול השעתה הזאת, אבא אחד, כאן במקום הזה, שמע מלאך אומר, אל תשלח ידך אל הנער. כאן במקום הזה העם היהודי הציל חיים, וכאן במקום הזה העם היהודי יציל חיים. ואנחנו נמצאים ממש ברגעים שבין הגורל לבין ההצלה, שבין עקדה לבין תקיעת שופר. וכל ההבדל כולו נמצא בחדר הזה. כל ההבדל כולו נמצא בעיר הזאת. כל ההבדל כולו נמצא בארץ הזאת. ובנו, שזורם בנו דם ודבש של הצלה, של ישועה, של אמונה, של ערבות ורעות ותקווה. אז אני מבקשת לפתוח ולומר, שנה טובה ומתוקה. לחיים טובים ניכתב ונחתם, ונביא חיים טובים בספר החיים, לארץ חיים ולעולם שמבקש לחיות ולעשות חיים. מספרים על הבעל שם טוב, שלפני תקיעת שופר הבעל שם טוב לא נשא דרשות. איזה כיף לקהילה שלו. אלא הוא חזר שוב ושוב על 3 מילים פשוטות. יש כל מיני נוסחים למה הבעל שם טוב אמר אצלו, בכפר הקטן, בעיר הקטנה, בעיירה הפצפונת, בבית כנסת הקטנטן. אבל הנוסח הכי יפה בעיניי זה שהבעל שם טוב אמר 3 מילים שוב ושוב. הוא אמר, אתה, הוא ואני. אני, אתה והוא. את, היא, אני, אנחנו. ככה הוא אמר כמה פעמים שוב ושוב, ואחרי 3 מילים, תקיעה, שברים, תרועה. להבדיל 1000 אלפי הבדלות מהבעל שם טוב הקדוש, לקראת תקיעת שופר בשנה הזאת, שהיא שנה גורלית, שנה היסטורית, שנה רועדת, שנה שזקוקה להצלה, לרפואה, לישועה, לכל מה שאנחנו מבקשים ומתפללים ופועלים בעדו, למענו, להצלת אחינו החטופים בעזרת השם, לשובם הביתה לשלום של כל הלוחמים למשפחותיהם בעזרת השם, לנחמה למשפחות השכולות כולן, להחלמה לפצועים בגוף ובנפש, לשיבת המפונים לביתם, ליהודים מכל קהילות ישראל בכל מקום שהם, שחווים גל עצום של אנטישמיות, של חרדה, ובמקביל נקראים מבפנים משנאה בקהילה. וכל כך הרבה אנשים סובלים שזקוקים למזון, לחמלה, לתקווה. ילדים בכל הארץ, מדינת ישראל שלנו האהובה, וילדים בעזה ובסוריה ובלבנון, שאין יהודי אחד בעולם, בכל ההיסטוריה, שאין לו רחמים בשביל כולם. בימים הגורליים האלה אנחנו כולנו רועדים ונקראים מבחוץ ומבפנים. זה מרגיש שאין לאן לברוח. אבל אני רוצה לומר יש הרבה. אני רוצה לומר שיש אותנו, ויש מסורת מופלאה, עתיקה ונצחית, שממלאת אותנו אמונה וכוח. ואני רוצה להקדיש כמה דקות לנו, את, אתה, הוא, היא, אני, אנחנו. אתמול בלילה, בליל ראש השנה, דיברנו על הדבש. תראו, גם הבאתי אותו. שלא נשכח אותו. דבש, שעשו אותו דבוראים מהגליל, כי השנה פגשתי דבוראי מהגליל, קוראים לו אהוד הלוי, והוא לימד אותי על הדבש שזורם לנו, בעצם בגוף זורם לנו דבש, בנשמה זורם לנו דבש. הדבש הוא האלכימיה של עבודת האדם, של עבודה של תקווה, הוא סמל להחלמה.
ובעצם הוא לא התחיל את הדבוראות שלו פה בארץ ישראל. סבתא שלו, שקראו לה סבתא בוסיה ינקלביץ', פה בשדות של ארץ ישראל, לפני 100 שנה, התחילה וחלמה לעשות דבש לעם ישראל, לארץ ישראל, לכל האזור, לכל העולם, כי דבש היה בשבילה החלמה. כי ככה היא האמינה. כשהיא קיבלה את הכוורת הראשונה בחיים שלה, ברגע הכי קשה בחיים שלה היא נזכרה שהארץ הזאת היא דבש. והיא פשוט קיבלה כוורת והתחילה לרדות דבש. ואני רוצה שתראו מה הוא כותב על סבתא שלו, איך היא קיבלה כוורת ולאט ראתה איך הכוורת הולכת וצומחת מול עיניה. אלפי פועלות מסתובבות, מטפלות, מזינות, מנקות, מאחסנות, משוחחות. אינן בהולות, אינן עצלות, פשוט פועלות זו לצד זו. סדר וניקיון וחיים וזמזום ושדה וכנפיים ופרחים, וחום הגוף התמידי בין התאים. כך היא צופה בחברותה הטובה בעולם לתקווה. דבורים, ביום יום וברגעים הכי קשים, הדבורים מתקרבות זו לזו כדי לשמור על חום הכוורת. זה הדבר הכי חשוב להם. דבורים מחממות זו את זו ואת הכוורת, גם כשבחוץ מינוס 20 מעלות. ידעתם את זה? כשבחוץ אנטארקטיקה, מינוס 20 מעלות. היסטוריה קשה. מינוס 20 מעלות של משל, של מטאפורה, ומינוס 20 מעלות ממש של עולם, של מציאות. במרכז הכוורת יש תמיד 35 מעלות. יש אור תמיד וחום תמיד ונר תמיד של שמירה על החיים תמיד ב-35 מעלות. והדבורים מתחלפות כל הזמן כדי שכולם יתחממו, ויוצרות כדור דבורים כשכל דבורה תורמת לחום ומקבלת חום, ואין דבורה שנשארת בשוליים באופן קבוע, ואין אף דבורה שקופאת בקור. הן מתחלפות זו עם זו, דואגות זו לזו, מנקות זו את זו, ודואגות לחולים ומאכילות את כל הילדים, ומשתפות זו את זו איפה השדה הכי יפה, עם הפרחים הכי טובים, ומצמיח כנפיים כדי להגיע, ואפילו עושות ריקוד מיוחד של ערבות, של רעות, של תקווה, שמספר לאן לטוס ואיפה השדה ואיפה האופק הזה, כי הן יודעות שחום ודבש לא עושים לבד, אלא עושים אותו, את נקטר החיים שזורם בנו, בסדקים שבנו, בתפילה שאנחנו עושים ביחד. זה מעשה קולקטיבי שעושים רק יחד. וזה נשמע רחוק מאוד כוורת, זה נשמע רחוק מאוד דבורים, מה זה קשור אלינו? אבל בעוד כמה דקות אנחנו נהיה כוורת, אנחנו נהיה דבורים, אנחנו נהיה קהילה כזאת. רבי חיים ויטל מספר בשם הארי הקדוש, ששופר זה מלשון שפופרת, שאנחנו מוזמנים להיכנס בעוד כמה דקות אל תוך שפופרת של אמונה. לא כהזמנה לפעולה פרטית, אלא בעצם ככניסה משותפת לשפופרת כדי לשמוע אותנו כמו שאנחנו, ולזמזם בלי מילים בתחינה על החיים. האדמו"ר מסדליקוב מחזק אותו ומספר חלום שחלם בראש השנה. הוא מספר על המילים תקע בשופר גדול, שהוא חלם שבאמת השופר נהיה גדול. והוא ואבא שלו והמורה שלו והתוקע וכל הקהילה מתכנסים ועומדים בתוך שופר גדול, לבקש רחמים ורפואה גדולים בעת צרה גדולה. והזוהר מדגיש על השפופרת הזאת שהשופר, כך הוא אומר, סתים בכל סטרין. השופר סגור מכל הצדדים, כמו ברגע של לידה. כי שופר הוא מלמד, זה מי שפיר, ופתח אחד יש בו, וצריך לשבת ביחד בפתח הצר הזה, יחד עם כל מי שאוהבים, יחד עם החיים, כמו שהחיים, ולבקש על החיים, לשבת מקולפים, בלי מילים, בצליל אחד של תחינה, של תפילה על החיים. כי כל קריאת התורה של ראש השנה היא כולה הזמנה לשבת מקולפים מהכל ומבקשים. כמו הגר יושבת מקולפת מהכל ובוכה ומתחננת.
כמו אברהם, מקולף מהכל, עומד עם בנו ומתחנן לשמוע מילים, אל תשלח. כמו חנה שבוכה, רק שפתיה נאות וקולה לא נשמע. כמו רחל שממאנת להנחם ומבקה, מבקשת, מתחננת על בניה. כמו מלאך ששואל מה לך, ונשאר איתם ואיתנו באין מילים של המציאות של החיים. כל הקריאה של קריאת התורה בראש השנה מקלפת אותנו ממילים. ברגע הכי גורלי היא אומרת שהאבות והאימהות שלנו היו חשופים, היו פגיעים, היו בשבר. כמו השופר בעצמו, שהשופר הוא שבר. הוא שבר של חיים, שמבקש מתוך השבר חיים. כמו תפילה שנעה בין נפילה להפלה, לפילוס והפלה. וזאת עבודת השם, מלמד רבי נחמן. זאת עבודת השם. לא לספר לעצמנו סיפורים שהכל בסדר, יש יותר מדי שלא בסדר. לא לספר שמצאנו הכל, יש יותר מדי שאיבדנו. לא לספר שאנחנו יודעים, יש יותר מדי שאנחנו מבקשים ומתחננים לדעת. השופר, הוא אומר, למי שעובד, כי לפעמים מאבד, כי לפעמים עת לאבד, ככה הוא אומר. אלא זה בחינת שופר שבא לתוך השופר, והוא כלי אמונה והוא כלי הולדה של חיים. שופר הוא לשבת במי השפיר של החיים ושל ההיסטוריה, לשבת כל הקהילה יחד, פגיעים, מקולפים, חשופים, אני, אתה והוא, הוא, את ואני, כמו שאנחנו, בגבורה שאנחנו, בשבר שאנחנו, בתחינה שאנחנו, להתחנן על דבר אחד שננשום, שנחיה. השופר הוא נשימה וחיים שבנו. זה פירוש אחר לגמרי, צנוע, ענב ונועז וגיבור, למילים תיקון עולם. תיקון עולם לא מלשון לתקן, תיקון עולם מלשון להיות בתוך כן, בתוך כברת, בתוך קהילה, בתוך עם, בתוך חברה, בתוך עולם, ולאהוב אותו, ולחיות בשבילו, ולמצוא כוח להאמין בו, ולתקן אותו, ולרפא אותו, כמו דבורים, ולעשות במינוס 20 מעלות בחוץ דבש, ונר תמיד, ואור תמיד, וחיים תמיד, לחמם זה את זה, ולנקות זה את זה, ולהיות זה עם זה, ולהכיל את כל הילדים, את כל הזקנים, את כל הגיבורים, את כל הלוחמים, ולדעת שאנחנו יושבים עם האבות והאימהות שלנו הקדושים, עם הסבתות והסבים שלנו, עם התורה, עם התפילה, בירושלים הקדושה, עיר ההצלה והרחמים. ואנחנו, יש לנו זכות היום להיות תיקון עולם כן של חמלה, וממנו לרדות דבש ישועה, הצלה, רפואה ותקווה והחלמה לעצמנו ולכל העולם. אני חושבת על רגעים כאלה שהיו לי בחיים. למשל, רגע אחד כשאבא שלי, אחרי נפילת אחי נדב, אבא שלי הוביל אותנו בליל ראש השנה לשיר את השיר שהחיינו. זה שיר שיש לנו, אנחנו שרים אותו במשפחה בהמון המון קולות, מאוד מאוד חזק, מאוד חגיגי, והוא הוביל אותנו לשיר שהחיינו אחרי שנדב נפל, ואנחנו הרגשנו מתים, הכי מתים, ואיבבנו, לא הרגשנו שהחיינו. ובכל זאת אחזנו ידיים בכן, ושרנו עם אמא שלי, ועם אבא שלי, ועם האחיות שלי, ועם המשפחה האהובה שלנו, יוסי והבנות, שרנו שהחיינו, שאנחנו חיים, ואנחנו מתחדשים, ואנחנו בוחרים בחיים, ומצילים וממשיכים. או למשל, חדווה ושמוליק היקרים האהובים מקריית שמונה, שהביאו לנו הביתה מתוך ההריסות של קריית שמונה אבן באחד הלילות ערבי שבת, וכתבו עליה את המילה
אבן. טוב, בכל זאת, אמרתי, לכתוב אבן על אבן, אוקיי. אבל שמוליק וחדווה הסבירו לי שפספסתי הכל. אבן, הם הסבירו, זה ראשי תיבות, אבות ואימהות, בנות ובנים, נכדות ונכדים. והם אמרו לי, כולם יהיו איתנו בקריית שמונה. כולם עוד ישבו בבית שלנו בקריית שמונה ובכל הארץ האהובה, בביטחון ושלום ושלווה. ולמשל עכשיו שאנחנו כאן, את, אתה, הוא והיא ואנחנו ואני, כולנו פה בימים גורליים, אנחנו באנו כמו שאנחנו לקן הזה, לשבת בשפופרת במי השפיר, לשבת מקולפים מהכל, לשבת פצועים ושבורים ולשבת מאמינים בחיים, לשבת ביחד כי אי אפשר לבד, רק יחד. מוישי שלנו, היקר האהוב שיתקע בשופר, שיתקע וסילבי ורחל שיתקעו מחר, והנוער שילחש להם, ואסתי ועמי ואלן ואוריאל שמובילים תפילות, ונריה ויעלה ועקיבא, הסומכים והסומכות והקוראים והגבאיות, ומיכל במדיטציה וחדר שוקת למי שצריכים, וילדים שצורכים. אני מתה על זה. ואני בדרשה היום, ויוני הלילה ומחר, כולנו דבורים במינוס 20 מעלות. וכולנו מנסים ומשתדלים וראויים, בדיוק כמו שאנחנו, רועדים וגיבורים ושבורים ומתחננים, להעמיד בקן הזה, שנקרא ארץ ישראל, שנקרא מדינת ישראל שחלמנו לחזור אליה, שנקרא האזור הזה, והעולם הזה של הקודשא בריחו. אנחנו חזרנו לכאן להתחנן שננשום ונחיה ונאמין ונחלים ונרפא. כמו שמלמד השפת אמת שהמהות, עיקר האמונה והתורה והקדושה, זה פשוט לשמור על החיים, לשמור על הנשימה, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. ולכן אנחנו מתחננים היום, ומשקיטים ומדמימים את הכל בחדר המלא הזה, רק כדי לשמוע נשימה אחת, ולהבין מהי קדושת חיים של אדם אחד, ארץ אחת, עמים רבים, עולם שלם. ובתוך התמעטות החיים של הימים האלה, ובתוך הגורל של הימים האלה, להזרים בינינו חום, ערבות, אמונה והצלה, רעות ורפואה. הבעל שם טוב מלמד, אתה, אני והוא, שהשופר הוא כלי אמונה, הוא אדם שקורא לעזרה. הוא בעצם מלמד אותנו שהשם מאמין בנו והוא נמצא איתנו פה בחדר עכשיו. והקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתה, הוא ואני, אני, אתה והוא. ונותן הכרה לשברים ולפערים ולרעידות ולתקוות. ומשאיר איתנו פתח קטן וטהור ונקי של דבש אמונה. בנו ובחיים. השופר הוא עבודת השם למי שבוכה את הטראומה, ולמי שמושיט לב להחלים ביחד ולחיות. חכמים מלמדים אותנו ללכת גם למי שלא הצליח להגיע לבית כנסת, כדי שלא נשאיר אף אחד מאחור. לומר לעצמנו ולומר לכל אחד, אתה, אני והוא. להתקרב עם הפציעות, עם השברים, עם כל הפערים, עם הגבורה והתקווה והשדות והחיים. עד שנכיר כולנו בארץ האהובה היקרה, על כל חלקי החברה הישראלית שאנחנו, על כל אוצרות האמונה שבנו, על כל העמים והמדינות שנועדו להיות, על כל הבריאה וכל הבריות, עד שנכיר שכאן השדה, וכאן הפרחים, וכאן הצוף, וכאן החיים, וכולם נובעים משמירה והצלה של נשימה אחת קדושה. לכן רגע לפני כל שופר, רגע לפני שנדמים את החדר ונבקש לקלף את הכל ולשמוע קול אחד של נשימה אחת, אני רוצה להשמיע קול אחרון. והקול הזה הוא הקול של אלי שרעבי בספר שלו חטוף.
ספר שהוא מקדיש לכל הלוחמים ולמשפחות השכולות ולמשפחות המילואים. הוא מקדיש אותו לעם ישראל בכל מקום שאנחנו, כל קהילות ישראל, והוא מקדיש אותו לעולם כולו, על כל ברואיו, עמיו, אנשיו ויצוריו. והוא קורא, אני רוצה להקריא לכם מרגע אחד, הוא כותב בספר שזה הרגע הכי קשה שלו, שהוא עומד עם אליה כהן ואור לוי ואלון אוהל, והם אומרים לו שהם הכי מיואשים. הם מקולפים מהכל, הם רועדים מהכל. וזה מה שאומר אלי שרעבי להם באותו יום, וזה מה שהוא אומר לנו. אני לוקח נשימה ומדבר אל אליה, אל אלון, אל אלי, אני מדבר אל כולם. נראה לכם? נראה לכם שמישהו שכח מאיתנו? נראה לכם באמת? אני מבטיח לכם שהמשפחות שלנו עומדות עכשיו בצמתים, בבתי הכנסת, וצועקות את השמות שלנו. אני מבטיח לכם שאף אחד לא שכח את הפנים שלנו. אני אומר לכם, תזכרו ותדעו שיש אנשים, יש עם, שהולכים לישון איתנו בלילה וקמים איתנו בבוקר, וכל מה שמעניין אותם זה אנחנו, הנשימה שלנו, החיים שלנו, וכל מה שהם עסוקים בו זה איך הם מוציאים ומצילים אותנו מכאן. אני עוצר ומביט בהם בשקט, בדממה. לא להישבר, אני אומר להם בשקט. ייקח כמה שיקח, אנחנו נצא מפה. אז לא להישבר. ייקח כמה שיקח, אנחנו נצא מפה. אנחנו נציל וננצל ונשמור על נשימה ונעשה דבש ושדות וכנפיים וכן ותיקון עולם של רפואה והחלמה. כתיבה וחתימה טובה.